יותר עבריינית מכולם, את. אתה שקרן. נינה. אלכס, אתה שיקרת לי בעיניים, אני אמנתי לך. עשיתי את זה בשבילך. איך בשבילי? כי הוא פגע בך. אני לא מוכן שאף אחד יפגע בך. אלכס, זה לא מתאים. קח את הסמים שלך ותעוף מפה. איך תמצא מקום אחר להתחבא בו? אני יכול להגיד לך דבר אחרון? סליחה שאני דפוק, אבל אני אוהב אותך. עוד היום.